איך התחלתי לעסוק בזה? זה סיפור שמתחיל ב-1977. הכרתי פעיל מרכזי מארצות הברית. התחלתי כפעילה עבור העלייה, אחר כך נכנסתי למחקר. התמקדתי בשנים, כבר 40 שנה כמעט, בנושא התפילות. למדתי גיז. בין העבודה גם תרגמתי את כל התפילות של יום הסיגד. בעצם הסיגד הוא מבוסס על חידוש הברית מימי עזרא ונחמיה, כפי שאנחנו קוראים בפרקים ח', ט' וי' בנחמיה. עלו על הר, שזה מסמל את, גם טוהר וגם את הר סיני. קראו את עשרת הדיברות, זוהי הברית הראשונה בין השם לעם ישראל, סדר ברכות וקללות מתוך התורה כדי לחזק את הרעיון של הברית, ואחר כך את פרק ט' בנחמיה, בו הלוויים קראו לפני העם את ספר התורה, ואז אמרו שישמרו. זה המקור ההיסטורי. יש תפילות רבות ביום הסיגד, גם לחזרה בתשובה, גם על מידות השם, ורק בסוף היום זה נעשה יום של שמחה, ירדו בשמחה ועשו חגיגה מאוד גדולה. וכך קיימו את זה באתיופיה, משהו הרבה יותר מורכב ממה שיש כאן. באתיופיה זה היה יום צום עד אחר הצהריים. כלומר, צמים, מתאבלים על החטאים, מחדשים את הברית, אחר התפילות והתחושה שהשם סלח להם על החטאים שלהם, היה פרץ שמחה. ואז ירדו לעשות את החגיגה, אבל בבוקר צמו באתיופיה. הטקס שסיים את התפילות היה בהר. הייתה ברכה סופית שהקייסים אמרו, ואז היה פרץ שמחה, ויש גם תפילות שמחה שאומרים, שדווקא שם מדברים על גאולת ירושלים. הייתי באחד מהחגי הסיגד, מאוד קשה לעשות טקס שמחה בירידה, זה מאוד מאוד תלול. בכל מחוז היה ההר, אבל הכפר הגדול ביותר היה באמבובר, ובדיוק ליד אמבובר היה הר ספציפי שלשם עלו במספרים הגדולים ביותר.